רוצה להציג בפניכם את להקת הסיקסטיז. איציק בדר, יואל לרנר, מוטי דיכנה ואלי חדד. אלי חדד, שהיה גם חבר בלהקת בנזין, אני מזכיר לכם, ולכן אני גם רוצה להעניק לו מתנה מיוחדת ממני. בוא נראה אם זה מתאים לך. אתם רואים? יופי. תודה לכם שהייתם איתנו, נהיה כאן גם בשבוע הבא, יום ראשון, 9, בערוץ 10. הסיקסטיז, תודה רבה, לילה טוב. See is smarter than he, and we know Flipper.